In modern copper mines, they went much deeper and reached much more copper. Soon we show you a little bit of this green mineral. בתוך אבן החול הבהירה הזאת יש עורקים של מלאכים, פחמת הנחושת. בעת העתיקה קראו את הנחושת מהשכבות האלה שהיו חשופות. במכרות מודרניים נכנסים הרבה יותר עמוק ומגיעים להרבה יותר נחושת. תכף נראה לכם מעט מהמינרל הירוק הזה.